פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תצא, היא השבת השנייה של חודש אלול. דיברנו בשבוע שעבר שהפרשות שעוסקות, הפרשות שקוראים במהלך חודש אלול, יש להם קשר להכנה לקראת הימים הנוראים. בשבוע שעבר דיברנו על עניין מינוי המלך, מה זה הנושא של מינוי מלך ומה תפקידנו במינוי המלך בראש השנה. השבת נעסוק בעזרת השם, היום בשיעור נעסוק בעזרת השם בנושא אחד מתוך מגוון המצוות שנמצאות בפרשת כי תצא, והנושא הוא בן סורר ומורה. אומרת התורה כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו, ואמרו אל זקני עירו, בננו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו זולל וסובה. ורגמוהו כל אנשי עירו באבנים ומת, ובירתה הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. אלה הפסוקים שעוסקים בנושא בן סורר ומורה. לא ניכנס לדברי הגמרא אם היה בן סורר ומורה או לא היה. דברי גמרא שנמצאת במסכת סנהדרין בפרק בן סורר ומורה. אבל בן סורר ומורה הוא היחיד שהתורה מצווה להרוג אותו על שם סופו, למרות שכרגע אין בידו שום אבון שמחייב מיתה, אבל הוא נהרג על שם סופו. כך מביא כאן רש"י את דברי הגמרא: ובן סורר ומורה נהרג על שם סופו, הגיע התורה לסוף דעתו, סוף שמכלה ממון אביו ומבקש לימודו ואינו מוצא, ועומד בפרשת דרכים ומלסתם את הבריות, אמרה תורה ימות זכאי ואל ימות חייו. כרגע אין בידו עבירה שמחייבת מיתה, רק הקדוש ברוך הוא שברא את האדם יודע שהאדם שעושה פעולות כאלה, מדובר בנער בתקופה מאוד קצרה של חצי שנה, בין 13 ל-13 וחצי, תקופה קצרה מאוד, זה גם כן מצווה מיוחדת שהיא לתקופה קצרה. כל הדין הזה שבן סורר ומורה הוא בסך הכל לחצי שנה, אבל הקדוש ברוך הוא שברא את האדם אומר לך, אם יש לך ילד שבתחילת דרכו, בגיל 13, מיד לאחר שהוא מקבל עליו עול תורה ומצוות, כל מה שהוא עושה זה בן סורר ומורה שזולל וסובב ולא שומע בקול הוריו, הסוף שלו יהיה שהוא יגוע ללסתם את הבריות, הוא יחלל שבת, ולכן אמרה תורה ימות זכאי ואל ימות חייו. אלה דברי הגמרא ולדברי רש"י כאן, וכולם מכירים את שאלת הראם רב אליהו מזרחי, שמביא כאן לשפתי חכמים במקום שאלה מאוד מפורסמת. רב אליהו מזרחי שואל: בן סורר ומורה נהרג על שם סופו, כך כתוב בגמרא. שואל רב אליהו מזרחי מפסוקים שמופיעים בפרשת ספר בראשית, גמרא מפורשת במסכת ראש השנה בדף ט"ז, שם מספרת הגמרא שבשעה שהגר נשאה על שכמה את ישמעאל, ישמעאל נשלח על ידי אברהם אבינו מביתו בציוויה של שרה, הוא יוצא מהבית, כשהיא יוצאת מהבית כשיש לה חמת על הגב, היא נושאת על שכמה רק חמת של מים, וכלו המים מן החמת, אין יותר מים. והיות ואין יותר מים, היא שמה את הילד בצד, היא אמרה אל אראה במות הילד, ובשעה שהיא בוכה והילד בוכה, כתוב שמלאכי השרת שאלו את הקדוש ברוך הוא שאלה. הקדוש ברוך הוא רצה לעשות נס להגר, להמציא לה מעיין, לגלות את עיניה, שהיא תגלה מעיין של מים כדי שתוכל להשקות את ישמעאל. שאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא שאלה: ריבונו של עולם, מי שעתיד זרעו להמית את בניך בצמא, אתה מעלה לו באר? הילדים שלו עתידים הרי להרוג את בניך, אז אתה מזמן לו באר? אם הייתה מוצאת באר, הייתה מוצאת. אבל אתה הולך עכשיו לעשות נס כדי להמציא לישמעאל באר, כדי שישתה, הרי הילדים שלו לבסוף יהרגו את הילדים שלך. למה אתה מעלה להם באר?
אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, תגידו עכשיו מה איתו, צדיק או רשע? ישמעאל כרגע מצבו, צדיק או רשע? אמרו לו צדיק. אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, לפי מעשיו של עכשיו אני דנו, וזהו באשר הוא שם. וזה מה שנאמר בפסוק, כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. בראש השנה הבא עלינו לטובה, אנחנו נקרא בעזרת השם את הפסוקים הללו בראש השנה, וחלק מהמפרשים אומרים שהסיבה היא כדי שידע האדם שדנים אותו באשר הוא שם, שאדם ידע שכפי שהוא מתנהג בימים האלה, ימי חודש אלול, כפי שהוא מתנהג בעשרת ימי תשובה, כך דנים אותו, ולכן קוראים דווקא את הפרשה הזו של גירושו של ישמעאל בחודש, בראש השנה, ללמד אותנו שהאדם נידון באשר הוא שם. בא רבי אליהו מזרחי ושואל שאלה עצומה, אם אתה אומר שדנים את האדם באשר הוא שם, אז למה דנים את הבן סורר ומורה על שם סופו? אתה אומר שהורגים את בן סורר ומורה, כרגע הוא לא עשה שום דבר. למה אתה הורג אותו? כיוון שבעוד 5 שנים הוא לבסוף יעמוד בפרשת דרכים וילסתם את הבריות, יהרוג אנשים ויחלל שבת, אז הורגים אותו כבר עכשיו על שם סופו. שואל רבי אליהו מזרחי, אז למה את ישמעאל לא הרגת על שם סופו? הרי בסוף הוא עתיד להמית את בניך בצמא, אתה רואה שאתה ממית אותו באשר הוא שם? כך שואל רבי אליהו מזרחי. ישנם תשובות רבות בדבר, לא זה הנושא שלנו, אנחנו רק פותחים בנושא הזה. אומר המהרש"א במסכת ראש השנה, בן סורר ומורה נידון על שם סופו של עצמו, הוא החוטא. אצל ישמעאל הוא לא חוטא, משעתידים בניו להמית את בניך בצמא. לא מדובר שהוא חוטא, הבנים שלו יחטאו. אז אין בכלל דמיון בין ישמעאל לבין בן צורר ומורה. ולכן נאמר בפסוק, באשר הוא שם, הדגש ומתבוננים עליו. ואדרבה ואדרבה, אם אתה דן אותו באשר הוא, אם אתה מסתכל על ישמעאל, ואתה דן אותו על שם סופו, ישמעאל בסוף ימיו עוד עשה תשובה. בן צורר ומורה בסוף ימיו, מידע מעיד הכתוב שילד כזה סופו להרשיע. ישמעאל, אם אתה מסתכל עליו, מה יהיה בסופו? בסופו הוא ודאי יעשה תשובה. אם ככה, אין הנידון דומה, כך אומרים המפרשים בשאלתו של הראם. השפת אמת אומר שיש הבדל בין ישמעאל לבין צורר ומורה, כי בין צורר ומורה נידון כאן בעולם הזה. ישמעאל נידון בשמיים. אין בכלל, אי אפשר להביא ראיה בין מה שדנים פה לבין מה שדנים בשמיים. כך כותב השפת אמת. בספר תולדות אדם, על הספרי, אומר הספר תולדות אדם שיש הבדל בין בן סורר ומורה שנידון על שם סופו. למה? כי בן סורר ומורה, השורש שלו הוא שורש לא טוב. כי חז"ל מביאים קודם לכן למה נסמכה פרשת בן סורר ומורה לפרשת יפת תואר, לומר לך שמי שיקח אישה יפת תואר, הבן שיצא ממנו יהיה בן סורר ומורה. אז היות והשורש של בן סורר ומורה בא מיפת תואר, היות והוא בא מיפת תואר מאימא כזאת, אז אל תתפלא שיש לו בן סורר ומורה. אז לכן אי אפשר להשוות את העניין של ישמעאל לבן סורר ומורה, כיוון שבן סורר ומורה, המהות שלו באה מאימא שאיננה טהורה, מאימא שהיא יפת תואר. אמר לי יהודי אחד היום בשם האביר יעקב מסדיגורה, דבר מאוד מעניין. כתוב בפרשת ויחי, שכאשר יוסף הביא את שני בניו, את מנשה ואת אפרים, הביא אותם אל יעקב אבינו כדי שיברך אותם, כתוב בפסוק, וירא ישראל את בני יוסף ויאמר מי אלה? אומר רש"י, ביקש לברכם ונסתלקה ממנו שכינה. למה? לפי שעתיד ירובעם ואחיו לצאת מאפרים, ויהוא ובניו עתידים לצאת ממנשה. שאל יעקב אבינו את יוסף, מי אלה, מהיכן יצאו שאינם ראויים לברכה? אני רוצה לברך אותם, אבל אני רואה שהם לא ראויים לברכה. ויאמר, אומר לו יוסף, בני הם, אשר נתן לי אלוקים בזה. אומר רש"י, הראה לו שטר אירוסין ושאר כתובה, וביקש רחמים על הדבר, ונחה עליו רוח הקודש. אז הוא ברך אותם. שואל האביר יעקב, מה השתנה? הרי אותם ילדים שעתידים לצאת מאפרים, אותם ילדים שעתידים לצאת ממנשה, זה הוא ממשיך לראות, אז מה קרה שהוא ברך אותם? אז מה אם הוא ראה כתובה?
הם ממשיכים להיות ילדים שהם לא בסדר. אומר האביר יעקב, פשוט מאוד, חשש יעקב אבינו שמא יוסף לקח לאישה יפה תואר. אם הוא לקח אישה יפה תואר, אז לא פלא שיוצאים כאלה ילדים. אבל אחרי שהוא הראה לו שר כתובה, אז הוא אומר, אם אתה רואה שהוא לקח אישה יפה תואר, אז ממילא הוא נידון על שם סופו, כמו שנאמר, בבן צורר הוא מורה. אבל אחרי שהוא הראה לו כתובה, והוא הראה לו שניסו כדת וכדין, ולא על ידי אישה יפה תואר, אז הוא אמר לו, אם ככה, יש לו דין של בן ישראל, אז הוא נידון באשר הוא שם. אז הוא אומר, אל תסתכל מה שיהיה בעתיד. אנחנו נידונים באשר הוא שם, לא כפי שנאמר בבן צורר הוא מורה. כך אומר האביר יעקב, לא ראיתי בפנים, אבל כך אמר לי יהודי אחד היום. טוב. בספר הזיכרון על הרב בצלאל ז'ולטי, אז הפירוש הזה מובא בספר שלל רב, הוא מביא את דברי הירושלמי במסכת סנהדרין בפרק ח', שם מביא הירושלמי את הדברים שמביא רש"י, רק בתוספת קטנה אחת. צפה הקדוש ברוך הוא שסופו של זה שעתיד לגמור נכסי אביו ונכסי אמו, ויושב לו בפרשת דרכים, הוא מקפח את הבריות והורג את הנפשות, וסופו לשכח תלמודו. הירושלמי שם דגש על סופו לשכח תלמודו. למה? אומר הרב ז'ולטי, בגלל שכל זמן שהוא לא שכח את תלמודו, יש לו זיקה לגרסא דינקותא. אם יש לו זיקה לתורה, נאמר בחז"ל בפתיחה למדרש איכה, המאור שבתורה מחזירה למוטב. כל זמן שיש לו עדיין זיקה לתורה, יש סיכוי שהוא יחזור. אומר הרב ז'ולטי, כתוב בהפטרה, והשיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם, מתי זה? במצב של זכרות תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב. על ידי זיכרון של תורת משה, אפשר בחזרה להשיב את הבנים, הבנים ישובו אל האבות, כל זמן שיש תורה. אבל אם אין תורה, איבד את התקווה לשוב בתשובה. כך כותב הרב ז'ולטי, וכך כתוב בספר דברי אגדה של הרב אלישיב. אומר הרב אלישיב, כל זמן שיש לו תורה, יש צ'אנס שיחזור. למה? כי אומרת הגמרא במסכת ברכות, אם רואה אדם שייסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. פשפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה. זה כל זמן שיש לו תורה, הוא קשור לתורה, יש מה לומר שהוא יחפש את זה בתורה. אבל אם אין בו תורה, הוא אומר, אין לו איפה לחפש. כותב הרב אלישיב, תשימו לב לברכת התשובה. כשאנחנו פותחים בברכת התשובה, מה אנחנו אומרים? השיבנו אבינו לתורתך. הפתיחה של זה, תחזיר אותנו לתורה. למה לתורה? כי אם תחזיר אותנו לטובה, הסוף יהיה שהוא יחזיר אותנו בתשובה שלמה. אין החזרה, אין מושג של לחזור בתשובה, בלי התחלה של תורה. לכן אומר הירושלמי, באותו רגע שהבן צורר הוא מורה, משכח תלמודו, כבר אין לו תקווה. בספר דעת שרגא, של הגאון רב שרגא גרוסברד, הוא עושה חילוק מאוד מעניין להסביר מדוע בן סורר ומורה נהרג על שם סופו. דבר מאוד מעניין, מאוד עדין, אבל הוא עושה איזושהי השוואה מעניינת. ישנה הלכה, המעצים עיניו של גוסס חייב מיתה. יש לך אדם שהכל עובד אצלו חלש, שוכב במיטה, התחיל תהליך של גסיסה. הלב עובד חלש, הכליות, הכבד, הלבלב, הכל עובד חלש. אומרים הרופאים, תשמע, ככה זה מתחיל. זה יכול לקחת שבוע, שבועיים, אבל זה התחלה של הירידה שלו. מי שמעצים עיניו של גוסס, למרות שהוא, מה הוא עשה? עשה פעולה, הוא לא הרג אותו, הוא עשה איזו פעולה קטנה. חייב מיתה. הוא הרג אותו, יש לו דין של רוצח וחייב מיתה. אומרת הגמרא, אבל אם אדם נפל מראש הגג ואם יתרסקו כל איבריו הפנימיים, יש לו דין של טריפה. מי שהורג טריפה, פטור. למה? גברא כתילא קטל. הוא הרג בן אדם הרוג. זאת אומרת, אתה רואה בן אדם מסתובב, הולך, בא אחד, מוריד לו את הראש, פטור ממוות. למה? הוא אומר, תשמע, זה הרוג. מה זאת אומרת הרוג? הוא לפני שבועיים נפל מהגג, לקחו אותו, בדקו אותו, אמרו, תשמע, הכבד שלו גמור, הטבלר, הכל גמור. הוא מסתובב? הוא אומר, כן, הוא מסתובב, אבל מקסימום 12 חודשים, אין לו צ'אנס ליותר. ממילא גברא כתילא קטל. לכאורה, למה זה נקרא שגברא כתיל? בינתיים הוא חי. למה אם אתה הורג גוסס, אתה אומר, תשמע,
אם עצמת עיניו שגוסס, אתה חייב מיטה, כי הרגת בן אדם. וככה ברגע שהרגת בן אדם, שהאיברים הפנימיים שלו מרוסקים, לא הרגת בן אדם. למה כאן אתה פטור, כאן אתה חייב? כשחשבתי על זה, דיברתי על זה עם איזה יהודי אחד, אמרת לו בוא, נסעתי השבוע עם מישהו, אמרת לו בוא ננסה להבין את הסברה שבזה. נו מה לעשות, הבן אדם הזה הוא מוסכניק. אז הוא נתן לי משוואה לגבי רכב. נהניתי מהמשוואה, אומר תשמע, אם אתה רואה רכב, הוא אומר, נוסע לאט, לא סוחב בעליות לירושלים. לא סוחב. הוא אומר, תשמע, לא סוחב, הכל עובד שם חלש. קרבורטור חלש, מנוע חלש, דינמו חלש, הכל חלש. אבל הוא אומר, אם תנקה את הקרבורטור, יכול להיות שהטורים נמוכים מדי, צריכים להחליף את הדינמו, תחליף את ה... אני יודע משהו משהו שם, מנקים שם, הוא אומר, ואז יכניסו לו טורים והאוטו יעלה. אז נכון, זה נראה לך גוסס, זה בקושי עולה. נכון, אומר, זה נראה לך גוסס, אבל בטיפול קל אתה יכול בחזרה להחזיר אותו למצב לקדמותו. הוא אומר לי, אבל יכול להיות מרצדס גדולה, יש לך ג'יפ גדול של מרצדס, נוסע בעליות לירושלים, 100 עולה את העליות. אבל הוא יגיד לך, תשמע, זה ועוד 5 דקות מת. למה? הוא אומר, כי הכבל הראשי שמוביל אותו לרדיאטור מנותק. נכון, כרגע זה נוסע, עדיין המנוע לא התחומם. אבל ברגע שהמנוע התחמם, הוא מת. הוא אומר, כרגע הוא סוחב בעליות בסדר. נכון. אבל תשמע, עוד 5 דקות זה נגמר, האוטו יעלה באש, התחמם המנוע, זה נגמר. זה ההבדל שהוא אמר לי בין גוסס לבין אדם שהוא גב רקטילה, בזה מישהו שהוא נקרא טרייפה. טרייפה הוא אומר, האיברים שלו מרוסקים, נכון הוא הולך, הוא הולך אבל הוא גמור, אין לו שום סיבה, אומר לך חזל, אדם כזה לא יחיה. גוסס הוא אומר, הבטריה חלשה, תחליף לו בטריה, יש סיכוי שהוא יחזור בחזרה. אם אתה מעציב עינם של גוסס, אתה חייב מיטה. השוואה יפה. אומר הרב שרגא גרוסבא בספרו דעת שרגא, בן סורר ומורה העידה התורה שיש לו דין של טריפה. אדם כזה אומרת לך התורה, אם ילד בגיל 13, עד גיל 13 וחצי, התחיל תהליך כזה, שזולל וסובה, איננו שומע, האדם הזה מעידה לך התורה, יש לו דין של טריפה. הוא בסוף יגיע למצב הזה, אין סיכוי שהוא יחזור בתשובה. כמו שאין סיכוי שטרייפה יחיה יותר מ-12 חודשים, אין סיכוי שבן סורר ומורה יגיע לתיקונו. עד כאן ביאורים נפלאים שנאמרו מסביב לבן סורר ומורה. אני רוצה בעזר השם להגיע לנקודה המרכזית. בן סורר ומורה, כותב הספורנו, מדוע בן סורר ומורה מוצא להורג? כי מריו מסיר התקווה שישוב מסוררתו. הבעיה שבן סורר הוא מורה, שיש לו מרי, והמרי הזה מונע ממנו לשוב בחזרה בתשובה. הספורנו במקום אחר, גם בפרשת עקב, וגם בפרשת כתיסה, קורא לזה הספורנו קשה עורף. הספורנו הולך על קו, והקו הזה הוא קו שכמה וכמה מרבותינו הולכים בו, וננסה להבין אותו, כי הוא ההכנה שלנו לקראת הימים הבאים עלינו לטובה. בשעה שעם ישראל חטא בעגל, חטא היום ונורא, שחז"ל אומרים שעד עצם היום הזה אנחנו סובלים מהחטא הזה, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, ביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם, ואין לך פורענות ופורענות שבאה על עם ישראל שאין בה משהו מחטא העגל, אומרת הגמרא. עם ישראל רוקד מסביב לעגל ואומר, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, למטה, למעלה, לך רד, כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים, שר ומהר מן הדרך אשר ציוויתים עשו להם עגל מסכה. משה יורד מן ההר ושובר את הלוחות. רבותינו אומרים שההפסד הרוחני שהיה לעם ישראל משבירת הלוחות הוא הפסד עצום. חז"ל אומרים שאלמלא נשתברו לוחות ראשונות, עם ישראל היה לומד תורה ולא משכח. כל מה שהוא היה לומד היה נחרט בו. חז"ל אומרים שאם עם ישראל היה נמצא במצב שלאחד מעמד הר סיני, הוא היה חי לנצח. אני אמרתי, אלוהים אתם ובני עליון כולכם. הקדוש ברוך הוא החזיר אותנו לאחר מעמד הר סיני למצב שהיה אדם הראשון לפני החטא.
אני אמרתי אלוהים אתן ובני עליון כולכם. לאחר חטא העגל אכן כאדם תמותון. חז"ל אומרים שאלמלא חטאו ישראל בעגל לא הייתה אומה ולשון יכולה לגעת בהם. שנאמר חרות על הלוחות אל תקרי חרות אלא חירות. קיבלנו חירות ממלאך המוות, חירות מאומות העולם. הולך משה רבינו ושובר את הלוחות. שואל הרב דסלר בספרו מכתב מליהו חלק א', שואל רבי זיקשר, מדוע עשה את זה משה רבינו? משה רבינו יכל לקחת את הלוחות, להכניס אותם לאוהל שלו. למה הוא צריך לשבור אותם? הוא יכל לקחת את זה אליו ולא לתת אותם לעם ישראל. למה לשבור? ומשה רבינו שבר את הלוחות, והקדוש ברוך הוא הודה למשה רבינו. אומרת הגמרא בשבת פ"ז, שלושה דברים עשה משה רבינו והקדוש ברוך הוא הודה לו, הוסיף יום אחד מדעתו, פירש מן האישה ושבר את הלוחות והודה לו. שואלת הגמרא למה הוא עשה את זה? אומרת הגמרא, עשה משה רבינו קל וחומר. ומה פסח שהוא אחד מתרי"ג מצוות אמרה תורה כל בן אחר לא יאכל בו? התורה כולה כאן. בעשרת הדיברות אומרים המפרשים הייתה כל התורה כולה. וישראל מומרים על אחת כמה וכמה, הלך משה ושבר את הלוחות. ומניין שהסכים עמו הקדוש ברוך הוא שנאמר אשר שיברת, ישר כוח ששיברת. שואל תוספות שם במסכת שבת את השאלה שכולם שואלים, ולמה לקח משה רבינו ושבר את הלוחות? מכל מקום לא היה לו למנוע מליתן להם לישראל התורה ולהחזירם בתשובה. למה שבר משה את הלוחות? אילו הלוחות היו בידינו, היינו היום מנוקים ממלאך המוות, מנוקים מכל הנושא של יצר הרע, שום אומה ולשון לא הייתה שולטת בנו. היינו זוכרים את התורה שאנחנו לומדים. מה היה כל כך חשוב למשה לשבור את הלוחות? שים בצד, אל תיתן עד שיחזרו בתשובה. כדי להבין את היסוד הזה, נלך בראש ובראשונה בקו שמוביל רבנו עובדיה ספורנו. בפרק ל"ב בספר שמות, פרשת כי תישא, פסוק ט', אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא, ואתה הניחה לי, ואיחר אפי בהם, ואכלם, ואעשה אותך לגוי גדול. אותו פסוק חוזר על עצמו בפרשת עקב. פרק ט', פסוק י"ג, ויאמר השם אלי לאמור, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא, הרף ממני ואשמידם, ואמחה את שמם מתחת השמיים, ואעשה אותך לגוי עצום ורב ממנו. הקדוש ברוך הוא רוצה להרוג את עם ישראל, להשמיד אותם, להשאיר את משה רבינו וממנו לקומם מחדש את עם ישראל. למה? לא בגלל חטא העגל, אומר רבנו עובדיה ספורנו. הרף ממני ואשמידם, למה? כי ראיתי את העם הזה והנה עם כשעורף הוא. עם עם כשעורף אין תקווה תשובה. כותב רבנו עובדיה ספורנו שם בפרשת כי תישא. והנה עם כשעורף הוא ויד ברזל עורפם ולא יפנו לשמוע דברי שום מורה צדק. באופן שאין תקווה שישובו בתשובה. אותם דברים הוא כותב בפרשת עקב. ויעיד על רוע מידת קשי העורף. כי אמנם כשהקצבתם את השם בחורב, לא היה אמור להשמידכם, אלא משום שאתם עם כשעורף, כאומרו יתברך, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא, הרף ממני ואשמידם. וזה אמנם קושי העורף מסיר את תקוות התשובה. אדם כשעורף, כותב לנו רבן עובדיה ספורנו, איבד תקוות תשובה. אם איבד תקוות תשובה, אין טעם להשאיר אותו בחיים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, הרף ממני ואשמידם. למה להשמיד? כי הם עם כשעורף. עם כשעורף, הוא לא יחזור בתשובה. אם הוא לא יחזור בתשובה, אין בשביל מה להשאיר אותו בחיים. דברים נוראים שכותב רבנו עובדיה ספורנו, ואותם דברים כותב גם כן רבנו ירוחם ממיר. בספרו דעת תורה בפרשת עקב הוא מביא את דברי הסמ"ק בספר המצוות בסימן ט', שם כותב הסמ"ק שיש לאו בתורה ועורפכם לא תקשו עוד. יש לאו בתורה שלא נהיה קשי עורף
ולכן באות קוף של אשמנו בגדנו, אנחנו אומרים קשי עורף. אנחנו אומרים גם בעל חטא, על חטא שחטאנו לפניך בקשי עורף, כי זה לאו בתורה שלא נקשה את עורפנו. כותב רבינו ירוחם ממיר, והנה כבר ראינו פסוקים מפורשים בפרשת העגל, כי לא היה מקפיד הקדוש ברוך הוא על האבון הגדול של העגל אם לא היה בהם קשות עורף. פירוש, כיוון שלא היו ראויים לתשובה, וקושי העורף גרם שישאר חומר האבון בתוקפו לחלותם כרגע חס ושלום. כך כותב גם כן רבנו ירוחם ממיר. בתפילת הנעילה אנחנו כבר לא אומרים על חטא. בקטע של תפילת הנעילה יש קטע מיוחד שמוסיפים אותו בתפילת נעילה, ושם אנחנו אומרים כך. אני מקריא רק את הקטע האחרון של אתה הבדלת אנוש מראש. ואתה אלוקה סליחות, חנון ורחום, ערך אפיים ורב חסד ואמת, ומרבה להיטיב, ורוצה אתה בתשובת רשעים, ואין אתה חפץ במיתתם, שנאמר אמור עליהם חי אני נאום השם אלוקים, אם אחפוץ במות הרשע, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה. הקדוש ברוך הוא לא חפץ במות רשע, הקדוש ברוך הוא חפץ שאדם ישוב בתשובה. אנחנו אומרים לאחר תפילת נתנה תוקף, ועד יום מותו תחכה לו, ואם ישוב מיד תקבלו. הקדוש ברוך הוא מחכה, יש לו תקווה תשובה, מתי ישוב הבן אדם. שואלת הגמרא במסכת נידה דף עין עמוד ב', פסוק אחד אומר כי לא תחפוץ במות המת, פסוק שמופיע בספר יחזקאל בפרק י"ח, וכתוב אחד שמדבר על בני אלי אומר כי חפץ השם לעמיתם. שואלת הגמרא, מצד אחד אומר שחפץ השם לעמיתם, מצד אחד אתה אומר כי לא אחפוץ במות המת. אומרת הגמרא, כאן בעושים תשובה, כאן באין עושים תשובה. אם עושים תשובה אין השם חפץ לעמיתם, אם אין עושים תשובה חפץ השם לעמיתם. בא רב ישראל סלנטר בספרו אור ישראל בפרק למד ושואל שאלה עצומה. אם אתה אומר לי שהם עושים תשובה, אז מה היה ההווה מינה שהקדוש ברוך הוא חפץ במותם? בא ספר יחזקאל ואומר כי הקדוש ברוך הוא לא חפץ לעמיתם. אומרת הגמרא, ועושים תשובה, אם עושים תשובה מה ההווה מינה בכלל שהשם חפץ לעמיתם? דבר נוסף הוא שואל, למה כתוב כי לא אכפוץ במות המת? מדברים על אדם שהוא חי, כי לא אכפוץ במות החי. מה זה במות המת? בדרך כלל בן אדם שהוא מת, הוא מת. מה זה כי לא אכפוץ במות המת? שהמת ימות. רק בבני ברק יש סגולה מיוחדת שבבחירות המתים קמים לתחייה. בדרך כלל מי שמת זה סופי. מה זה לא אכפוץ במות המת? אומר רב ישראל סלנטר בספרו בפרק למד יסוד נורא, כאן בעושה תשובה, כאן בלא עושה תשובה, שניהם לא עשו תשובה. רק מה מדובר כאן בעושים תשובה, כאן ואין עושים תשובה? אומר רב ישראל סלנטר, כי לא אכפוץ במות המת, מדובר באדם, שהאדם הזה, מדובר באדם שהוא רשע. והגמרא אומרת, רשעים בחייהם קרויים מתים, וצדיקים במיטתם קרויים חיים. אם ככה, אומר רב ישראל סלנטר, אומר לנו הנביא יחזקאל, כי לא אכפוץ במות המת, הקדוש ברוך הוא לא מעוניין להמית רשע. איזה רשע? רשע שעדיין לא עשה תשובה. גם עליו הקדוש ברוך הוא לא חפץ להמיתו. אומר רב ישראל סלנטר, זה מתי? כל זמן שהקדוש ברוך הוא יש לו תקווה שהאדם הזה יחזור בתשובה. אם יש תקווה שהקדוש ברוך הוא רואה שהאדם הזה יחזור בתשובה, הוא משאיר אותו בחיים. אבל אם הקדוש ברוך הוא רואה שהאדם הזה איבד את תקוות התשובה, האדם הזה אין לו יותר את תקוות התשובה, אם אין לו תקוות התשובה, אומר הקדוש ברוך הוא, כי חפץ השם לעמיתם. כל זמן שהאדם הזה יש לו תקווה לשוב בתשובה, עליו נאמר בנביא יחזקאל, כי לא אכפוץ במות המת. למה? כי הוא בסוף יחזור בתשובה. אבל בן אדם שאיבד את תקוות התשובה, כותב רבי ישראל סלנטר, עליו נאמר, כי חפץ השם לעמיתם. מי הוא זה שעליו נאמר כי לא אכפוץ במות המת, ומי הוא זה שעליו נאמר כי חפץ השם לעמיתם? מי שהוא קשה עורף כי חפץ השם לעמיתו, אין לו תקוות תשובה.
מי שנאמר עליו כי לא חפץ השם לעמיתו ועד יום מותו תחכה לו, זה האדם שאין בו קשיות עורף. כותב רב ישראל סלנטר דבר נורא, דע לך שישנם אנשים שהם קשי עורף בעבירות מסוימות. ישנם אנשים שאומרים אשמנו בגדנו, והם יודעים שבמצווה הזאת אין להם שום סיכוי לחזור בתשובה. אין להם סיכוי. הם דופקים על חטא, הם יודעים שהם כבר דופקים על חטא 50 שנה. הם לא זזו מילימטר. הם לבד יודעים שהם קשי עורף. שום דבר לא מדבר עליהם לחזור באבון הזה. עליהם נאמר שהם קשי עורף באבון מסוים, ועליהם אומר הנביא, כי חפץ השם להמיתם, כי באבון הזה הוא קשי עורף. לב מי לא ירעש, כותב רב ישראל סלנטר. אם האדם יודע בעצמו 30 שנה שהוא מבטיח לחזור, הוא לא זז במילימטר, אם הוא לא קשה עורף. כשאתה מתחיל את תהליך האשמנו בגדנו, מה הפתיח של זה? כי אין אנו עזי פנים וקשה עורף לומר לפניך, צדיקים אנחנו ולא חטאנו. כי אם אתה קשה עורף, אל תתחיל לדפוק על החזה, חבל על הזמן שלך. אם אתה קשה עורף, עליך נאמר בגמרא במסכת נידה, כי חפץ השם לעמיתם. מישהו קשה עורף אין לו תקווה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, הרף ממני, תעזוב אותי, ואשמידם, כי אדם שיש לו קשי העורף, אין לו תקוות חיים. אומר הקדוש ברוך הוא, בן צורר ומורה הוא קשי עורף. ילד כזה שאיננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ילד כזה שהתורה מעידה עליו שהוא שורר ומורה, שר ממנו תקוות התשובה, מוטב לו שימות. אדם כזה אין לו תקנה. אדם כזה איבד את התקנה שלו לחזור בתשובה. דברי רב ישראל סלנטר נוראים למי שמתבונן בעומק שלהם. כותב הרב דסלר, הקדוש ברוך הוא מעניש. כשהוא מעניש, הוא מעניש רק לדבר אחד, כדי להחזיר את האדם למוטב. המטרה של הקדוש ברוך הוא להשיב אותו בתשובה, להחזיר אותו בתשובה, והיות והקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם ישוב בתשובה, הוא עושה פעולות של כאבים, של איסורים, כדי להחזיר את האדם. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, הרף ממני ואשמידם, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא ראה שאין יותר מה לעשות. שום דבר, מה שאני אעשה לא יעזור. אומר הרב דסלר בספרו מכתב מאליהו, משה רבינו חידש חידוש. כשמשה רבינו לקח את הלוחות ושבר אותם, זה גרם לזעזוע כזה בעם ישראל, שהוא פתח את קשיות העורף של עם ישראל. ועל זה הודה לו הקדוש ברוך הוא. שבירת הלוחות היה כזה זעזוע בעם ישראל, שהם ידעו שהם הפסידו עכשיו את למידת התורה ולא משכחים, הם הפסידו את המעלה של אני אמרתי אלוהים אתם ובני עליון כולכם. הזעזוע היה כל כך קשה שנשבר קשיות העורף. הלך עשה משה רבינו מעשה כדי להציל את עם ישראל, כי מישהו קשה עורף שר ממנו תקוות התשובה. בשבירת הלוחות עקר משה רבינו את קשיות העורף של עם ישראל. הוא זעזע אותם לכך שהם היו יכולים לחזור בתשובה. התחיל התהליך של חזרה בתשובה, כי נשבר קושי עורפם. דברי הרב דסלר במכתב מאליהו. לרב שר יש מהלך אחר לבאר את הדברים, אבל אין לנו את הזמן. מי שרצה יסתכל ברב שר, רבי איזיק שר, מבאר ביאור נפלא נוסף, מה מונח בשבירת הלוחות. רבותיי, בואו נתבונן בכמה סיפורים שכתובים בדברי הנביאים ונראה מה זה קשה עורף. בספר יהושע בפרק ו' פסוק חבר, מקדיש יהושע את יריחו העיר חרם להשם. דיברנו על זה בפרשת שלח, שיהושע הקדיש אותה כמו הפרשת חלה, לכן נשמחה פרשת חלה לפרשת מרגלים. הוא הקדיש אותה, הפריש חלה. הוא מפריש חלה את יריחו, והוא אומר, והייתה העיר חרם להשם, וישבה יהושע בעת ההיא לאמור, ארור האיש לפני השם אשר יקום ובנה את העיר הזאת, את יריחו, בבחורו ייסדנה ובצעירו יציב דלתיה. הולך אדם,
שקוראים לו חיאל, והולך ומקים את העיר יריחו, לא על חורבות העיר יריחו, הוא מקים עיר חדשה שנקראת יריחו. הוא עובר על דברי יהושע, הוא מקים את העיר, איך שהוא מקים את העיר, מת הבן הבכור שלו. באבירם בכורו יסדה, הוא סיים לבנות את העיר, ובצעירו יציב דלתיה, אומר הנביא במלאכים, ובסגיב צעירו יציב דלתיה. כדבר השם אשר ביד יהושע בן נון. הוא יודע מה אמר יהושע, הוא עושה חנוכת, עושה הנחת אבן פינה, באותו יום מת לו ילד. שפעת מקסיקו. למה יהושע? שפעת מקסיקו. גמרנו, יש לו תשובה. ברוך השם. ממשיך לבנות, מתים לו ילדים. אינני יודע כמה היו לו. על פי מה שראיתי, היו לו מינימום 3. יש כאלה, אמרו לי 7, אמרו לי 10, לא מצאתי לזה מקור. עד רבה, אם מישהו יש לו מקור, כמה ילדים היו לחיאל, אני אשמח מאוד. אני לא מצאתי מקור, מצאתי מקסימום 3. אם כתוב, מה? סנהדרין, כתוב 10? הסיפור כתוב בסוף סנהדרין, העמוד האחרון, אבל לא כתוב שעל 10 ילדים. כתוב בבחורו יסדה ובצעירו יציב דלתיה, בצעירו יסדה ובבחורו יסדה ובצעירו יציב דלתיה, מוכרח להיות שיש באמצע עוד אחד. אם כתוב צעיר ובחור, מוכרח שיש עוד אחד. אז היו לו 3. אחד אומר להיו לעשרה, אחד אומר להיו שיש לו 7, הוא שלח אותי לתנא דאליהו, חיפשתי, לא מצאתי. אם מישהו ימצא לזה מקור, אני אשמח מאוד. זה העמוד האחרון במסכת סנהדרין, אבל שם לא כתוב שיהיו לו 10 ילדים. הוא קובר את הילדים אחד אחרי השני, תביא לו, הוא מוצא, אני לא מצאתי פה, אולי בגמרא שהוא ימצא. בכל אופן, קברו את הילדים אחד אחרי השני, וחיאל ממשיך לבנות. בילד האחרון עושה חנוכת הבית, קובר את הילד האחרון, יושב 7. הוא יושב 7, מגיע אחיו לנחם אותו. אחיו מגיע לנחם אותו, מלך ישראל בא לנחם אותו, הוא היה ידיד שלו. כתוב בירושלמי, אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו, לך תנחם את חיאל, כי גברה רבה הוא. לשון הירושלמי, חיאל גברה רבה. זה שקוראים לו בית האלי, זה אחרי שהתקלל, לכן הוא קיבל תואר בית האלי. בית שכל הכללה רבוצה פה, לכן הוא נקראו לו בית האלי. כי כל העלות נכנסו בו, לכן כך אומרים המפרשים. הוא בא לנחם אותו, שואל אותו אחיו את אליהו, תגיד, יכול להיות שמתו לו כל הילדים בגלל שהוא בנה את יריחו? אומר לו כן. שואל אותו אחיו, הייתכן דבר כזה? כללה של התלמיד מתקיימת והכללה של הרב לא מתקיימת? אומר לו, איזה כללה של רב? אמר לו, כתוב בפרשת והיה עם שמוע, אמר משה רבינו, אם אתם תלכו תעבדו עבודה זרה וחרף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. אומר לו אחיו לאליהו, אני על כל גבעה שם עבודה זרה, ואנשים לא יכולים לגשת לעבוד בגלל השלוליות. כי יורד כל כך הרבה גשם שהם לא מסוגלים ללכת לעבוד. אז הכללה של התלמיד עובדת והכללה של הרב לא עובדת? אומר לו אליהו, עכשיו תראה, שלא ירד גשם כי אם על פי דברי. עוצר הקדוש ברוך הוא את הגשם 3 שנים, כתוב בחז"ל שזה לא היה 3 שנים מלאות, אלא היו 3 חודשים בשנה אחת, 12 חודשים בשנה השנייה, ועוד 3 חודשים בהתחלה, סך הכל 1.5 שנים. כך כתוב בחז"ל בויקרא רבו. מצווה הקדוש ברוך הוא את אליהו להיגלות לאחיו, ומציע אליהו לאחיו לעשות את הניסיון בהר הכרמל. אתה תיקח קורבן, אני אקח קורבן, אתה תקריב, אני אקריב, נראה איפה תרד אש מן השמיים. אין בעיות, אומר לו אחיו. מגייס 850 נביאי בעל ואשרה, אליהו עומד, מביאים 2 פרים מאמא אחת, אומר לו, אתה ראשון, אומר לו אליהו. אחיו ידע, יחד עם כל ה-850 נביאי בעל ואשרה, ידעו שלא תרד אש מן השמיים. אלא מה? צריכים להתכונן איך לעשות שכן תרד אש. אומר הילקוט שמעוני, הכניסו את חיאל בית האלי מתחת למזבח, אמרו לו, ברגע שנגיד אלוהי הבעל עננו, תשפוך את הבנזין של המנגל ותדליק. צועקים אלוהים עננו ולא אין מדורה, שום דבר. הם לא יודעים מה קרה. אומר להם אליהו, תשמעו, אולי בגלל שזה צהריים האלוהים שלכם נרדם.
נחכה אחרי השלב שטונדה. תתחילו 4:30 לצעוק. אולי יתעורר. עושה אליהו צחוק מהם. והם לא מבינים מה קורה, חייל בית האלי, הפייטר הגדול, שהקים את יריחו, קבר את כל הילדים שלו, היה מוכן ללכת לעוד מבצע. לא עונה. הם רואים שזה המצב, אליהו צועק, ענני השם ענני, ענני שתרד אש מן השמיים, וענני שלא יאמרו מעשה כשפים, ויורד את אש מן השמיים. מה קרה עם חייל בית האלי, אומרים חז"ל, בא נחש והקיש אותו. אומרים רבותינו, בוא ותראה. בן אדם יש לו כבר שורה בבית עלמין ירקון. שורה. כל השורה של שמו. שורת בית האלי. כל הילדים שלו שם. יש לך שורה. רבות תקריב קורבן לנביאה בעל ואשרה. מה צריך להגיד רבותיי? אני כבר הקרבתי את כל הילדים שלי. כי פעלתי נגד יהושע. עכשיו אני אלך לעשות נגד אליהו הנביא. אני אלך להקריב קורבן לבעל ואשרה. ואומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לו צ'אנס. הרקתי לו את כל הילדים מתוך תקווה, אולי ישוב בתשובה. ועד יום מותו אחכה לו, ואם ישוב מיד יקבלו. עד מתי שהוא קשה עורף? אם הוא נכנס עוד פעם מתחת למזבח, להקריב, להדליק אש, כאן זה כבר קשיות עורף. בקשיות עורף כזאת שולח הקדוש ברוך הוא את הנחש ומקיש אותו. די, עד כאן, איבד חייל בית האלי את תקוות התשובה. אם איבד את תקוות התשובה, אין מה לעשות איתו. ישנה גמרא מזעזעת בסנהדרין סמך ג', מספרת הגמרא על הפסוק ונתתי פגריכם על פגרי גלוליכם. אומרת הגמרא, אליהו הנובי היה מחזר על צפוחי רוב שבירושלים. אליהו היה מסתובב בין צפוחי רעב של בירושלים. יש כשיש רעב, יש אנשים מצומקים ויש אנשים צפוחים מהאוויר. הוא רואה אותם הולכים מתפוחי רעב, הוא פוגש ילד, ילד בתוך פח השפע, ילד ירושלמי בפח השפע כבר אז היה. הוא פוגש ילד, נמצא בתוך פח השפע, מחפש אוכל. הוא רואה אותו, הוא שואל אותו, מאיזה משפחה אתה? הוא אומר לו, ממשפחה פלונית. נשאר מהשפחה שלך מישהו, אומר, לא נשאר אף אחד, רק אני נשארתי. אף אחד לא נשאר. אמר לו, אם אני מלמדך דבר שאתה אומר בו, אתה נשאר ממנו חי, אתה אומר, אני אלמד אותך להגיד משהו, תגיד אותו, תישאר בחיים, עד סוף הגלות. אמר לו, אמור. אמר לו, תגיד כל יום שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אומר לו הילד לאליהו, הס, תשתוק, הוא אומר לו, שלא להזכיר שם השם, שלא לימדו הוא אבי ואמו, הוציא עבודה זרה מחיקו, חיבקה ונשקע, עד שנפקעה קריסו ונפלה יראתו לארץ. ונפל הוא עליה לקיים מה שנאמר, ונתתי פגריכם על פגרי גילוליכם. ילד תפוח רב הולך למות, מגיע אל אליהו, אומר, תגיד, שמע ישראל, אתה ניצול? לא. הוא מוכן להיות קבור שם, מוכן להשתחוות לעירה שלו, הוא שמע ישראל לא יגיד. שעורף! תנצל, הוא לא מוכן. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, הרף ממני ואשמידם. למה? כי עם שעורף הוא. אין לנו מושג באדם שקוראים לו ירובעם בן נבט. הגמרא במסכת סנהדרין בדף ק"ב אומרים חז"ל על הפסוק שמופיע בספר מלכים, ויהי בעת ההיא וירובעם יצא מירושלים וימצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך, והוא מתקשה בסמלה חדשה, ושניהם לבדם בשדה. שואלת הגמרא, מהי סלמה חדשה? מה סלמה חדשה אין בה דופי, אף תורתו של ירובעם בן נבט אין בה דופי. דבר אחר, סלמה חדשה שחידשו הוא ואחיה השילוני הנביא, דברים שלא שמעתן אוזן מעולם. והיהי בהיותם בשדה, אומרים חז"ל, כל חכמי ישראל לפניהם כישבי השדה. אין לנו מושג מי היה ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט נהיה מלך על ישראל. מלכות ישראל נחלקה לשניים. מצד אחד מלכות יהודה עם רחבעם בן שלמה, מצד שנייה מלכות ישראל עם ירובעם בן נבט. 10 שבטים עם ירובעם בן נבט. 2 שבטים נמצאים עם רחבעם בן שלמה. 2 שבטים נמצאים איתו, ומגיע חג הסוכות.
מגיע חג הסוכות, אומר ירובעם, כולם יעלו לירושלים ויראו את רחבעם יושב בעזרה, כי הרי אין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד בלבד. יראו אותו יושב בעזרה ואני עומד, יגידו הוא המלך ואני לא, אם ככה שלא יעלו לירושלים. בירושלמי כתוב שהוא לא רצה שיעלו לירושלים, כי זה היה חג הסוכות שלאחר חג שנת השמיטה, ויש מצוות הקל, ויקרא רחבעם בן שלמה, הוא יקרא בספר התורה, ויגידו שהוא המלך. הולך ירובעם בן נבט וסוגר את הדרכים לירושלים, לא יעלו לירושלים. הוא מקים שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל, ואומר, אל אלוהיך ישראל, תעבדו עליהם. מגיע ירובעם בן נבט ומקריב על המזבח שלו, מגיע אליו עידו הנביא ומזהיר אותו. והנה איש בא מיהודה בדבר השם אל בית אל, וירובעם עומד על המזבח להקטיר. הוא מזהיר את ירובעם, וכשהוא מזהיר אותו, זה המופת אשר דיבר השם, הנה המזבח נקרא ונשפח הדשן אשר עליו. מזהיר אותו עידו. ברגע שעידו מגיע אליו, הוא שולח את ידו לתפוס את עידו, להרביץ לו. כתוב בנביא, ויקשמוע המלך את דבר איש האלוקים אשר קרא למזבח בבית אל, וישלח ירובעם את ידו למזבח. תפסו! ותיבש ידו אשר שלח עליו, ולא יכול להשיבה אליו. שיתוק! לא יכול לזוז. אומרים חז"ל במדרש רבה, במדרש תנחומא, פרשת תולדות. כשירובעם בן נבט מקריב על המזבח קורבנות, הקדוש ברוך הוא לא אומר לו כלום. הוא לא מייבש לו את הידיים. כשהוא הולך לתקוף את הנביא, הקדוש ברוך הוא מייבש לו את היד. בוא ותראה שהקדוש ברוך הוא מקפיד על כבודם של נביאים וחכמים, יותר ממה שהוא מקפיד על כבודו. נתן לו את האפשרות להמשיך לעבוד לעבודה זרה. ברגע שהוא רואה שהיד שלו לא זזה, הוא נמצא בשיתוק, לא יכול לזוז, מה הוא עושה? כתוב, ויען המלך ויאמר אל איש האלוקים, חלנה, תתחנן את פני השם אלוקיך והתפלל בעדי, ותשוב ידי אליי. תעשה טובה, תתפלל לאלוקים שלך, חלנה את פני השם אלוקיך, תתפלל לאלוקים שלך. ותשוב אליי ידי כבראשונה. ויחל איש האלוקים את פני השם, ותשב יד המלך אליו, ותהי כבראשונה. חזרה היד למקודם. שואלים חז"ל, מה זה כבראשונה? ותשב ידו! אומר המדרש תנחומא, פרשת כי תישא אות וו. מהו כבראשונה? אמר רבי יהודה בר סימון בשם רבי יהודה, אמר רבי יהודה בן רבי סימון בשם רבי יהושע בן לוי. כתוב בספר משלי בפרק כ"ז, אם תכתוש את האוויל במכתש בתוך הריפות באלי, לא תסור מעליו איוולתו. כמה שתכתוש אותו, תעניש אותו, לא יעזור, הוא לא יחזור בו. אומרים חז"ל בראשונה, מה בראשונה עומד ומקטיר? אף בשנייה עומד ומקטיר. היד חזרה לעבוד, תגיד, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, אני חוזר אליך ריבונו של עולם. היד חזרה, ממשיכים הלאה להקריב לעבודה זרה. וחז"ל, תראה מה זה עם קשה עורף. ברגע האחרון אומר לו הקדוש ברוך הוא, ירבעם בן נבט, חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. מה הוא שואל? מי בראש? מה אכפת לך מי בראש? אתה, הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע מה שהוא אומר, תשמע. אני ואתה ובן ישי. למה אתה צריך לשמוע מה זה בי בראש? שמעת מה הקדוש ברוך הוא אמר, אני, אתה ובן ישי. אדם שהוא חולה כבוד רוצה לשמוע 8 פעמים, שיגידו את השם שלו, שיהיה ברור, שיהיה ברור. רבותיי, נביא עוד דוגמה אחת מהנביא. בספר ירמיהו פרק כ"ח מסופר על נביא שקר, קוראים לו חנניה בן עזור, נביא שקר מפורסם מאוד. הנביא שקר הזה אומר לעם ישראל, שמעו, ירמיהו מפחיד אתכם. אומר לכם נבואות זעם, כולכם מפחדים. תירגעו! אני מבטיח לכם, בתוך שנתיים תחזור גלות יחוניה עם כל הכלים של בית המקדש. Don't worry. שנתיים, אני קיבלתי גילוי. ירמיהו סתם מפחיד אתכם. יהיה בסדר. בא אליו ירמיהו אומר, תשמע, אתה נביא אמת, אם אתה טוען שהנבואה שלך אמת, היא נבואה לטובה. אם היא נבואה לטובה, הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו מנבואה לטובה. אם הוא התנבא
שבאמת תחזור גלות יחוניה עם כלי המקדש, אין חזרה מזה. אני נביא שאומר לישראל דברים רעים. דברים רעים יכולים לחזור בהם. אם עם ישראל יעשה תשובה, אפשר לחזור. אתה מתנבא לטובה, נבואה כזאת לא חוזרת. בסוף פרק כ"ח, הנבואה של חנניה בן עזור לא מתקיימת. אומר לו ירמיהו, שמע נא חנניה, לא שלחך השם, אתה שקרן, ואתה הבטחת את העם הזה על שקר, לכן אנוכי משלחך מעל פני האדמה, השנה אתה מת, כי דיברת שרה אל השם, וימת חנניה בשנה ההיא בחודש השביעי. בא ירושלמי במסכת סנהדרין פרק י' ושואל שאלה עצומה, אם כתוב וימת חנניה בשנה ההיא בחודש השביעי, אם זה בשנה ההיא, זה לא יכול להיות בחודש השביעי. זה יכול להיות רק בחודש השישי, כי החודש השביעי זה שנה הבאה. כי חודש שביעי זה תחילת השנה הבאה. איך הוא אומר לו, וימת חנניה בשנה ההיא בחודש השביעי? אומר הירושלמי, תשמעו דבר נורא. חנניה הלך למות. כבר גוסס. הוא קורא לילדים שלו, אומר, חבר'ה, הנביא אמר, השנה אתה מת. עד חבטת באלול, אני בר מינן. אני אבקש מכם אבל בקשה. שלא תספרו לאף אחד שאני מת. תמשכו את זה עד ג' תשרי, אחרי ראש השנה. למה? כדי שאם ישאלו אתכם, הנביא אמר שהוא ימות בשנה הזאת. ואם אני מת בג' תשרי, זה בשנה הבאה. אז מה תרוויחו? יגידו כולם שירמיהו נביא שקר. תעלו לתורה בראש השנה ותעשו משברך לחולה, לא השכבה. תזכירו את השם של האמא שלי, לא את השם של עזור האבא שלי. נותן, תגיד, אתה נורמלי? הוא מאמין שדברי ירמיהו אמס. הוא יודע שאם הנביא אומר לו, השנה אתה מת, השנה אתה מת, אין לברוח מזה. תעמוד על הרגליים, תקרא לכולם, תגיד, רבותיי, אני נביא שקר. אני חוזר בתשובה. לפני שאני הרגע שאני מת, אני רוצה להודיע לכם, דברי ירמיהו אמת, דברי שקר. מה מעניין אותו רגע לפני שהוא מת? להוכיח שירמיהו שיקר. זה מה שעומד בפסגת חייך. אתה הרי יודע שאתה שקרן. תחזור בך ברגע האחרון לפני שאתה מת. אומר הקדוש ברוך הוא, הרף ממני ואשמידם כי עם קשה עורף הוא. כותב הספורנו, מישהו קשה עורף הוא בן סורר ומורה, מריו לא ייתן לו לחזור בתשובה. הוא יעדיף שיגידו שירמיהו לא בסדר, אבל הוא בסדר. על מה הוא יודע שהוא מת עוד כמה דקות? זה לא מעניין אותו. אני רוצה לספר סיפור. שמעתי אותו בבין הזמנים. בדרך כלל אני לא מספר סיפורים, אבל שמעתי את הסיפור הזה מיהודי אמין מאוד. שהוא שמע אותו מיהודי שהוא אומר שהוא גם אמין. אז אני כלי שלישי. למה אני לא אוהב לספר סיפורים? כי סיפורים זה כמו בלון, כל אחד נותן עוד נפיחה. וזה מתנפח, אתה פעם לא יודע איפה זה התחיל, אם זה היה מוצץ או זה היה בלון הליום. אתה פעם לא יודע, סיפור, אם הוא לא חזל, אתה לא יודע איפה זה התחיל, איפה זה נגמר. כל אחד, הייתי שבוע שעבר באיזשהו מקום, אז יהודי אחד דיבר ביידיש. הוא סיפר על איזה סיפור ביידיש, אבל אלה ששמעו אותו לא מבינים יידיש. אז הוא אמר שמה שיהודי אחד עשה מעשה מסוים, והוא ישב שנתיים בסיביר על המעשה הזה שהוא עשה. עלה אחריו הרב לתרגם אותו, הרב כן מבין יידיש, תרגם אותו באנגלית. אז הוא אמר, אחרי 20 שניות, אין 20 שניות. הוא גמר לנאום, הוא עולה, אומר, היהודי מספר שיהודי אחד עשה, הוא ישב בסיביר 20 years, 20 שנה. בשתי דקות הוסיף לו 18. אפילו מע"מ זה 16.5. קיצור, זה סיפור. סיפור, אתה פעם לא יודע, כל אחד מנפח עוד קצת, אתה לא יודע איפה זה התחיל ואיפה זה נגמר. אבל היות הסיפור, האיש שסיפר לי את זה הוא אדם אמין, שאני מכיר אותו שהוא לא, אין לו הרבה אוויר, הוא לא מנפח הרבה, אז אני יכול לספר לכם את זה. הוא סיפר לי בין הזמנים, היה יורצייט של הרבי מבלז,
רבן מבלז, אז שם דיברנו על בלז, על הרבה. אומר, בוא נספר לך סיפור. סיפור שאני שמעתי מיהודי שהיה נוכח בשעת הסיפור. זה היה לפני קצת פחות מ-40 שנה. סיפר אותו יהודי לזה שאני שמעתי ממנו, אומר, עמדנו קבוצה של בחורים חסידי בלז ברחוב נחמני בתל אביב. בתל אביב, רחוב נחמני, זה נחמני אחד העם, זה המרכז של חסידי בלז. שם הם גרים, שם היה הבית של הרבי מבלז. או, אתה היית גר שם, לא? או, יופי. שם היה גר הרבי מבלז, ושם מתאספים, הרבה חסידי בלז גרים שם עד עשם, זה השמורה, אחד השמורות היחידות שנשארו בתל אביב. בקיצור, עומדים קבוצה של בחורים, חסידי בלז מדברים, פתאום מגיע איזה יהודי אחד, מישהו מוביל אותו עם עגלת נכים. הוא נעצר ליד הקבוצה של הבחורים, אומר, אתם חסידי בלז? הוא אומר לו, כן. אני רוצה לספר לכם סיפור, לא על רב ארם בלזר, על רבי סוחור, האבא של רב ארם בלזר. אני הייתי אצלו. רואים יהודי בלי כיפה על כיסא גלגלים, עוד היה אצל רבי סוחור מבלז, אז כולם ככה מתכובבים לשמוע את דבר קודשוי. נו, מה היה? ספר לכם סיפור. אומר, איך שאתם רואים אותי, אני בחור הייתי חרדי לכל דבר ועניין. משפחה חרדית. זה, אתם רואים עכשיו, זה תמונה חדשה. שהייתי בחור, הייתי ילד חרדי לכל דבר. מה לעשות? ירדתי מן הדרך חכמנה לצלן. וכמובן שבבית הייתה כמרקחה, ילד יורד מן הדרך, זה מוציא את כל ההורים משלוותם, על אחת כאן ודאי וודאי. יום אחד אבא שלי אומר לי, די, נגמר הוויכוחים. נמאס לי מהוויכוחים איתך, אני רואה שזה לא יעזור, יש לי רק בקשה אליך. תבוא איתי פעם אחת אל הרבא שלי, רבי סוחור מבלז. פעם אחת. אחרי זה תלך לחיים ולטובים ושלום, ותעשה מה שאתה רוצה. בסדר, מה טוב, זה ירגיע אותך? קדימה, אומר, מה יכול להיות? נוסעים לבלז. נוסעים לבלז, נכנסנו לחדר, בדרך כלל היו מכניסים קבוצות. חמישה נכנסים לחדר של הרבי מבלז, לפניי נכנס יהודי עם קביים. מדדה ככה, ניגש אל הרבי, אומר לו הרבי, מה איתך? הרבי אומר, יש לי חולשה ברגליים, כבר נתנו לי משחות, נתנו לי אמבטיות, שום דבר לא עוזר. לא יכול לעמוד, אני בלי הזה נופל על הרצפה. מה אתה אומר, זה עשית? שום דבר לא עוזר. אומר לו הרבי, לך עם המקלות עד הקצה של החדר, תשים שם את המקלות. מדדה עד החדר, שם את המקלות. הוא שם את המקלות ומסתובב לחזור חזרה, הוא חשב שהרבר רוצה לראות איך הוא הולך עם המקלות. הוא מסתובב וחזר, אומר לו הרבר, לא, תשאיר את המקלות שם. אומר, רבר, אני איפול. תשאיר את המקלות, הוא אומר לו, ותבוא אליי. הוא מפחד לצעוד, אומר, כי מהר, הוא אומר לו. היי מונצינגיין, אומר, תתחיל ללכת. הוא מפחד, אל תפחד, אני פה, אומר, מה אתה מפחד? תתחיל ללכת. הוא מתחיל ללכת, מגיע עד הרבה. אומר לה, הרבה, שלום, הביתה. הוא רואה באמת שזה עובד. הוא רוצה ללכת, להחזיר את המקלות, לקחת הביתה. אומר לה, הרבה, לא, זה תשאיר לי פה. תודה רבה, יוצא מהחדר. הרב נכנס, הפרחח הקטן הזה, עם אבא שלו, שואל הרבי סוחר מבל, ווסי מדעים, ווסי, מה הוא איתו, מה הסיפור? הוא אומר, זה ירד מהדרך. ירד מהדרך, אומר לו אדמו"ר מבלז, אתה עזבת את היידישקייט? אומר לו, כן, מה לעשות, יצר אורן. זהו, הוא אומר, שום דבר אתה לא שומר, שום דבר אני לא שומר, שום דבר. אומר לו הרבי מבלז, הוא אומר, תשמע, אני מבקש ממך שתקבל עליך לשמור שבת. תבטיח לי שתשמור שבת. ואם לא תשמור שבת, אתה רואה שם את שני המקלות? זה מתנה יהיה לך אם לא תשמור שבת. זה בשבילך. ככה אומר לו הרבי מבלז. אומר, אתה מקבל עליך שבת? אומר לו, כבוד הרב, לא פסח, לא תפילין, לא סוכה. שבת, רק שבת. לא? מקבל עליי. הוא הולך לצאת מהחדר, אומר לו שוב האדמו"ר מבלז. תזכור, אם אין שבת, יש מקלות. זה מחכה לך.
יצאתי משם שבת. לא פסח, כלום, שבת. עברתי שואה, שבת. עליתי לארץ ישראל, שבת. התחתנתי עם אישה לא דתייה, אמרתי לה, גברת, הכל, רק שבת. שבת אני לא מבשל, לא מדליק אש, הכל פלטה פה, לא עושים שום דבר, מוציא את החשמל מהמקרר. כנראה שגנרטור לא היה לו, אבל בכל אופן, שבת. ככה זה נמשך, נולדו לו ילדים ושבת, הם ידעו, אבא שלהם לא עושה שום דבר, אבל שבת יש שבת, שבת לא הולכים לא לדודה קלרה ולא לדודה שושנה, נושרים בבית, מה עושה שבת? בית כנסת הוא לא הולך, הוא בשבת בבית, יושן, קם, אוכל, שבת, הוא לא מחלל שבת, יופי. אחרי מלחמת ששת הימים, ככה הוא מספר להם, אחרי מלחמת ששת הימים, באו ילדים, אמרו, אבא, בוא ניסע לסיני, יש טיול שלושה ימים מבצע, טיול ג'יפים. בוא ניסע, אומר, ניסע, אנחנו הבנים, הנכדים, האחים, האחיות שלך, נעשה טיול מרוקד, ניקח אוטובוס, נעשה שלושה ימים, ניקח ג'יפים בסיני, על הדיונות, זן המחיה, משהו יוצא מן הכלל. בוא תראה, מקום שבו ניתנה תורה לישראל, סיני. בוא, רבותיי, שבת, אני, אבא, בחייך, די. עברת שנה, עברת ברוך השם שואה, עלית לארץ ישראל, אחרי מלחמת ששת הימים הרחיבו את גבולות הארץ, די, צא מזה. תעזבו אותי, אני לא, שבת, אבא, די, תפסיק, אבא. קיצר, ישבו עליו, גם אשתו, גם הבנים, גם הנכדים, די, אומר, יאללה, נוסעים. נוסעים, אומר, הגענו בשבת, הילדים לקחו אותי לאיזה צוק, לראות איזה נוף, ועשו תמונה, ואני פתאום מחליק מהצוק על חוט השדרה, ומאז אני משותק בפלא גוף תחתון. שבת אחת, והמקלות מחכים לי. זה הרבה שלכם. כך מספר אותו יהודי על כיסא גלגלים לקבוצת חסידי בלז. אמר לו אחד הבחורים, תגיד לי, וסיפור כזה אתה מספר בלי כיפה? סיפור כזה אתה מספר ואתה עדיין לא חובש כיפה? מה הוא עונה להם? כי עם כשעורף הוא, אומר, יודעים הם הרשעים שדרכם למיטה ואינם שווים בתשובה, כי חלב על כסילם, לא מסוגלים לחזור. אומר לו אדמו"ר מבלצידה, ברגע שאתה מחלל שבת מחכים לך המקלות, והוא רואה שהמקלות מחכים, כך אומר לו הצדיק, איפה הקדוש ברוך הוא? איך אתה לא מפחד מיום הדין? כשעורף, לא מסוגל לחזור. בתחילת הווידוי של אלוקינו ואלוקי אבותינו, לפני שאנחנו מתחילים לומר אשמנו, בגדנו, מה הבסיס הראשוני שאנחנו אומרים? ריבונו של עולם, תראה שאנחנו לא עזי פנים וקשי עורף לומר לפניך צדיקים אנחנו. כי אם אדם מאבחן בעצמו קשי עורף, אל תגיד אפילו סליחות. אם אתה יודע שאתה קשי עורף ועבדה ממך תקוות התשובה, חבל על המילים שאתה מוציא מהפה. כי קשי עורף, אומר לנו רבנו עובדיה ספורנו, אין לו תקוות התשובה, אלא הרף ממני ואשמידם. אדם כזה איבד את תקוות התשובה. כותב הרב אליושיב בספר שלו, שלכן, לפני שתוקים בשופר, נוהגים בכל תפוצות ישראל לומר את המזמור, למנצח לבני קורח מזמור, כל העמים תיקו כף. מה זכו בני קורח, שלפני שתוקים בשופר, הייתי בטוח שיזכירו שם את אברום אבינו, יזכירו שם את יצחק אבינו, תוקים בשופר, מה עלני על הכוסוב, כאילו עקדתי עצמכם לפוני, תזכיר את האבות הקדושים, את מוישה, את ינקב, את מי מסכים? קוירח, בני קוירח, מה הם נכנסים לנו לתקיעת שופר? מביא הרב אליושיב, מה שכתוב בשויחר טוי בתהילים, למנצח לבני קוירח מזמויר. אומר המדרש, מניין אתה יודע שהיו משה ואהרון וכל הגדולים באים לשמוע שירתן של בני קוירח. הבנים של קורח היו באדמה, ומשה ואהרון וכל הגדולים ניגשים לשם לשמוע את השירה. איזה שירה? למנצח לבני קוירח מזמויר, זה השירה שהם שרו בתוכו.
אומר המדרש שנאנר למנצח על שוישני לבני קוירח, משכיל שיר ידידות, משמיעים ידידים של הקדוש ברוך הוא שיר ידידות. ומה החידוש שבני קוירח שמשה רבינו בא לשמוע? אומר המדרש, בני קוירח לא מתו, כתוב בפסוק, הררו בתשובה ברגע האחרון ולא היו יכולים לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא בפיהם, עד שרחש ליבם בתשובו וקיבלה מיד. ולמה לא היו יכולים לומר שירה? לפי שהייתה שאול פתוחה מתחתיהם ואש מתלהדת מסבותיהם. בני קוירח בשעה שמוישה רבינו בא אליהם, הוא בא לקורח ואומר לו, תחזור בך. יושבים הילדים של קורח מסביבו, לא יודעים מה לעשות. אם יקומו בפני מוישה, יביישו את קוירח. אם לא יקומו, יביישו את מוישה, מה הם עושים? ברגע האחרון רחש ליבם דבר טוב, הם קמו בפני מוישה. ונתן בהם הקדוש ברוך הוא דרך תשובו. לבני תקיעת שופר אנחנו אומרים למנצח לבני קוירח, שויפור זה ראשי תיבות, שורש, פורה, ראש ולענה. אדם שהוא שורש של פורה, ראש ולענה, וקשה עורף, הוא איבד תקוות התשובה. תגיד מהר למנצח לבני קוירח מזמור. למנצח לבני קוירח מזמור, קורח היה קשה עורף. הוא הולך, משה רבינו מתחנן לפניו, אל תעשה את זה, תחזור בך. לא מוכן, 250 לוקחים מחתות, שימותו 250 רק שהוא יצא. יודע היה קורח, שכולם יוצאים, כולם יוצא אחד. גם הוא ידע שרק אחד יוצא. אמר קורח, מי יצא? ודאי שאני יוצא. ולא ראה שמי שיוצא זה אהרון היחיד שיצא. הוא ראה שעתידים לצאת ממנו שמואל. שמואל יצא. ומילא הוא אמר, מותר לי למרוד. קורח נשאר כשעורף, אבל הבנים שלו ברגע האחרון, רוחש ליבי דובר טויב זה בני קוירח. לכן לפני תקיעת שופר, לשבר את הלב האטום שלנו, שלא נהיה כשעורף, שלא נהיה בבחינה הזאת, שאומר הקדוש ברוך הוא, הרף ממני ואשמידם. הם בן צורר ומורה שאיבד תקוות תשובה, שלא נהיה חס וחלילה אנשים כאלה. מזכירים לנו למנצח לבני קוירח מזמור, תחזור בתשובה, תעשה מה שעשו בני קוירח שניצלו ברגע האחרון. אם נעשה את הדבר הזה, אנחנו כבר נמצאים שבוע בתוך האלול, נמצאים כבר עוד מעט 10 ימים בתוך האלול, נכנסים 20 ימים האחרונים של חודש אלול, כמעט שליש מחודש אלול מאחרינו, שליש מאחרינו. העבודה שלנו שחס וחלילה לא נהיה כשעורף, שהקדוש ברוך הוא ייתה בנו לב חדש ותאר ליבנו לאוב דחו באמס, ועל ידי זה נזכה בעזרת השם לשוב בתשובו שלימו, ונזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה, אמן ואמן.